again to all of the readers and to the Nesicha Katan for an amazing venue for an amazing organization. Gili Haimovich. יש לי כיס בין הרגליים. אינני שומרת בו דבר מלבד חפותי. כבר היה בו אגרוף וגם זרע. צמחה בו תאנה והסגילה. וסגבותיה צמחו נטעים גם במקומות אחרים. יש לי תאנה בין הרגליים, והיא מבשילה לתוך עייפותי, לתוך בן זוגי. יש לי כיס בין הרגליים, לא כיסו, לא כוסו. הוא מצמח שיניים. גלגל שיניים, שיני רוחסן, שגלגלי הזמן אליהם רוכנים ואותו רוחסים. אני אקרא עוד שיר מהספר שלי האחרון, נרות נחיתה, ואז אני אעבור לתרגום. מתגלגלות בגבעתיים. גולות כביכול מרצון, בעיר שבחרה בנו יותר משאנו בה, אנו באנו לאנה ואנה, ענה וענה לאחר שכבר נבננו, כדי לפרק את מגדל החוליות מסחוסיו לאורך גבעות גבעתיים. עציה לא מצליחים להדר אותה אלא לקמתה, מדרכותיה, קליפתה ועוד יותר עמוק את תוך תוכה למין כדור עיתון אפור עכור שאי אפשר לזרוק שכל המזרח תיכון הזה הוא פח מסוכסך גדול אחד, תוכנו רב עם תכניו, וגם את תכף תשפכי, לא כמו כל הנחלים הזורמים לים, תכף תשפכי לאיזו ג'ורה של פה של אחד הגברים שחתכו אותך פה. תודה, אני אקרא עכשיו מספר של משורר אסטוני שתרגמתי, למשורר קוראים מטורה ולספר קוראים מהקו הופך לצל. זה מתחיל במוטו, הגיהנום ריק וכל המפלסות כבר כאן. זה כתב שייקספיר, לא מטורה. לשיר הוא קרא היפרדות. מזה זמן אני לא מוצא אותך ברגשות האלו הלא מורגשים, בימים האלו שעכשיו רגילים, מעל המדפים בשוק, בדרך הביתה, המגונן המיטי והרחום שלי. במנהרות החשוכות בהן התנועה זורמת רק בכיוון אחד, בחרת התחנה שלך. מוסתמי, לנסמי, קינקרוס, פוטוגרט. אנחנו אבלים תקוות שאינן משתנות, כמו עבדים לאדישות שהזמן מכתיב. ולעולם לא נושאים ראשנו מעלה, כמו נופים מתבוגדים בערפל, או כמו עלים נושרים מעצים. עכשיו נשור והרוח אותנו ייסע לכיוון לא ידוע, לא יותר מרעיונות, הכל אבוד וריק. שורות שאינן יכולות להתמלא במשמעות, נכשלות להיות התחלות חדשות, מילים. בא, בא, לא, אנחנו לא יכולים להגיד את זה. לפתוח את מנעול הדלת, להגיד לכולם שאין לי כוח. ללכת למקרר, להוציא את הפשטידות, לשים בתנור, ואז להתקנח. להניח סלט על השולחן, להדליק את הטלוויזיה. בואו, כולם, תראו. לדפדף בעיתונים, היכן שנשיא לועג לנכה. התקציב חורג מערכותיו, וגם, ובכן, דוגמנית על חולמת על יופי פלסטי. מפגר אגמוני מועד אל תוך תוכניות הילדים. ולפני זה, תחזית מזג האוויר. רוחות מערביות, גשמים בדרום. אין צפי לימים חמימים. הציפורים לא יגיעו. לא כרגע, אולי לא אף פעם. העולם כולו מאופח, מודמם, משולל, ללא תקנה. אז מציפורים אני אעבור לשיר בשם ציפורים צבועות. זה שיר של משורר טורקי שהוא עצמו ציפור נדירה, בונו חסן ארקק, והכותרת לקוחה מהספר של יוז'י קושינסקי ציפור צבועה, שמספרת על יתום בימי מלחמת העולם השנייה. יש שם מאמן ציפורים שצובע את הציפורים באותו צבע כדי שהם יתקפו אחת את השנייה. שתי ציפורים צבועות היינו, נוסקות מידיהם של אלו שלו.
כל אחד מאיתנו גומע מגביע חוסר השמחה בעיתו. שתי ציפורים צבועות היינו, מכות בגבעי הזכוכית זו של זו, אהבה ופנטזיית חורף עשינו. שתי ציפורים צבועות היינו, מטביעות אל עבר שבריר של שמחה, החשבנו נצח. שתי ציפורים צבועות היינו, אין טעם בגווננו, לעבר כחול אחר המריא כל אחד מאיתנו. האמת שעכשיו להקשיב לג'ריש ולארי's recommendation to improvise, I thought I'll end with a poem I didn't bring, was a poem, it's a poem I wrote in English originally and then translated into Hebrew, and now it's translated to many languages. It's coming in a book with all the languages, so I scribbled a note to see if I could memorize it. You're my wall, you're my wailing wall, not the one in Jerusalem, but here at home, standing on my heart. This is the happiness you're capable of bringing me, being a place to cry. This poem is a note that this poem is a prayer that the note will be found and heard by someone other than yourself. אבל עכשיו העברית שהוא קצת שונה. אתה הכותל שלי, כותל הדמעות שלי, ואתה בכלל לא בירושלים, אלא פה בבית עומד לי על הלב. זאת השמחה שאתה מסוגל לתת לי, להיות מקום לבכי שלי. השיר הזה הוא פתק שאני מתמינה בך, מתפללת שיהיה לי יותר מאותך. השיר הזה הוא תפילה שהפתק נמצא על ידי מישהו שהוא לא אתה. אז אני רוצה באמת להודות לכולכם שבאתם ושמעתם את הפתקים שלנו, וקודם כל קרן אלקלעי גוט, שהיא המנוע דיוויין אנג'ל של האירוע הזה כבר מ-9 שנים מאז תחילתו, ותודה שגררת אותי להרפתקה הזאת בשנים האחרונות. המון תודה לנסיך הקטן שבאמת בנדיבות ו... אהבה נותנת למקום הזה פעם אחר פעם, ואני רוצה להודות למשוררים הנפלאים שחלקו איתנו את הזכות הזאת להתאגד ככה לאורה של שירה. ללי ציפי מיכאלי, תודה רבה. עד קודיש, פיאם פיילי, ותודה למתרגמת סוזן קודיש. דיור פישר, תודה רבה. לוני מונקה, much much thanks. רוני סומק, איזה כיף, תודה שבאת. אני צופף אל תוך הערב, תודה רבה לכולכם.